מזכרת בתיה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קודם כל תבורכו כל החבר'ה שנמצאים כאן מולי, והאנשים שמאחורי המסך הירוק, בכל הברכות שבתורה כולה אמן. אנחנו ככה בעזרת השם היום בשיעור מיוחד, מאוד מיוחד, שיעור שאם היו מספרים לי עליו בלי להראות לי שהוא כתוב, לא הייתי מאמין. אני חייב לשתף אתכם ככה, להיות כנה איתכם, שלמדתי את הסוגיה הזו בגמרא, אז הסתכלתי כמה פעמים להאמין שהיא באמת קיימת, שזה באמת גמרא ולא מישהו שהכניס שם איזה דף. ולמדתי אותה כמה וכמה פעמים, התחלתי אותה בשעה 9 בבוקר היום, ולא סיימתי אותה עד שעה 6 בערב. ואני אגיד לכם שאין פה הרבה, זו קובייה קטנה, עלו לי הרבה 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 שאלות, לא היו לי הרבה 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 תשובות, אבל חפרתי וחפרתי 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 והתעמקתי, ובוא נגיד ככה, חזרתי על כל מילה כמה פעמים להבין למה היא כתובה דווקא אותה מילה, כי זה העומק של הגמרא ומה שיפה בתלמוד. אני, בגלל שאתם ככה נראים לי חבר'ה טובים, בית שמש ומזכרת בתיה ועוד ככה, בחורים טובים, אז אני אספר לכם שחיפשתי הרבה תשובות. הבאתי תשובות מהמקורות, הבאתי שאלות משלי, לא לכולם עוד, איך אומרים, המצאתי תשובה או הבאתי תשובה, אבל גם צלצלתי להרבה אנשים רחוקים שאתם מכירים. כל מיני שחקני קולנוע שאתם מכירים, אני לא אגיד את שמם. אני אגיד לכם ששעה מהשיעור הזה הכנתי אותו עם אחד שאני כן יכול להגיד את שמו, הוא גם צופה בנו, עדי לאון. אז שיתפתי אותו בשאלה שלי, או בוא נגיד, בהרבה שאלות שלי על הגמרא הזו, הוא היה בהלם שיש גמרא כזו. הוא העלה לקו עוד זמר מאוד מפורסם, לא יכול להגיד את שמו. והעלינו עוד מישהו מאוד מוכר, שאני גם לא יכול להגיד את שמו. אבל אני יכול להגיד לכם שהיה היום משהו, משהו, משהו לגבי הגמרא הזו. הם היו בהלם שהיא קיימת. עכשיו, העליתי עוד איש שאני מאוד אוהב, ילד שהוא כבר לא ילד, הוא גבר, שהוא כמו הילד שלי, שאני מאוד אוהב, לשמוע גם את דעתו על הגמרא הזו, אלישע, ועוד כמה אנשים מעניינים שאני לא יכול להזכיר פה את שמם. אני מזכיר את השם של עדי לאון רק מסיבה אחת, והסיבה היחידה היא שעברתי איתו משהו לא דומה, אבל עברנו משהו לפני שנה כמעט באותו הקשר, לא אותו תוכן, אין קשר בין עדי לאון לבין השיעור הזה, רק עדי לאון זכה לעשות מעשה שהוא קצת מזכיר את המעשה הזה. בוודאי שאתם לא מכירים את עדי אולי, אבל עדי הוא בן אדם שאוהב תורה ברמות, בוא נגיד ככה, מטורפות. הוא מטורף על התורה, אוהב מאוד תורה. בוא נגיד שכל פעם לפני הופעה של אייל גולן, אז הם עושים מנחה וערבית בקבוע. ככה שתבינו כמה אהבת תורה יש לאנשים, שגם לא תמיד נראים לנו בני תורה ונראים רחוקים מדי פעם. אז אני אקריא לכם את הגמרא. אני אעבור איתכם על גמרא מדהימה בתענית בתלמוד הירושלמי. זו גמרא ששוב אני אומר, אנחנו נקשיב לכל מילה שלה, היא מיוחדת, ונראה ביחד, אנחנו הדור הזה, הפצוע הזה, אני את הורי, אתה נכנס לבית ואת הורי אבא יושב בשולחן, ואת רואה את הבחורים פה יושבים מערק, וברוך השם שיש פה קורונה, בירה ולא וירוס. אז אתם קצת ככה השתבר שמולד. תהיו איתי, נעבור שלב שלב, ויהיה לי אולי שאלות, אולי לכם יהיו. נסיק מפה, איך אומרים, מסקנות, מה רוצה התלמוד ללמד את כולנו. הגמרא בתענית, קודם כל לדעת, גמרא תענית ירושלמי, מה זה הגמרא הזאת? כל הגמרא הזו זה תעניות. מובא שם תעניות, על מה מתענים, בעיקר, עיקר, עיקר, על הבצורת, שאין גשמים, וזה לא כמו שהיום שאין גשמים. יש היום, ברוך השם, יושב פה שלומי,
שהוא אחד המנהלים הבכירים בתחנת חברת חשמל, תחנת התפלה, והוא ברוך השם ככה יכול להגיד לכם שהם מייצרים כמה שלומי ביום קוב של מים? 400,000 קוב של מים ממי ים התיכון. והוא אומר שהמים יוצאים יותר נקיים ויותר טהורים ממים מינרליים. ושלומי אחד המנהלים הבכירים, בבוקר העיסוק שלו זה שם, בערב הוא כאן. ושתבינו, פעם לא היה התפלה. פעם לא היה מקורות, לא היה צינורות, לא היו ברזים, לא היה דוש ומקלחות. פעם לא היה כלום. היו חופרים בארות, מחכים לגשם. הגשם יורד לבאר, ובתוך הבאר הזה, בתוך הבור הזה, מצטבר המים, מזה שותים, מתקלחים, וכו' וכו' וכו'. ידוע שמים זה ברכה. כולנו פעלים לגשמים, כולנו פעלים שרוצים שיהיה גשם. במיוחד היום במדינה סופרים כל סנטים שהכנרת מתמלאת. אבל גם אם לא תתמלא הכנרת, יש מלא מים. יש מלא בקבוקים, מינרלים, התפלה, לא חסר מים. הברזים מלאים במים. שתבינו, הגמרא מביאה שמתי היו מתקבלים התפילות של ישראל? היו מטענים מי היה חזן ראוי, מי לא ראוי, מי בזכותו נענתה התפילה, מי לא נענתה התפילה. גמרא מסכת תענית בירושלמי. היא מביאה מי היה כשר, מי לא כשר, מי עשה תשובה, מי לא עשה תשובה, ומי נשמע ומי לא נשמע. כי בלי מים אין פירות, אין ירקות, אי אפשר להשקות את האנשים, אי אפשר להתקלח, אי אפשר להשקות את הבהמות. בקיצור, שתבינו, בזמנים של פעם שאין מים, ומי שבא ממקומות כמו כפרים, נגיד מי שבא נגיד מברית המועצות, או בא ממקומות של כפרים, כן, נגיד האחרונים, העולים, שבאו ממקומות של עלייה, מקומות שהם דרגה מאוד, בוא נגיד, מאוד מיושנים. עד היום מי שנמצא במקומות בקפקז מסוימים, אני הייתי שם, הברזים שם זה לא ברזים, זה הכל ישן, ישן, ישן. זה אתה עוד מרגיש את הטעם של, זה לא כמו פה, ברוך השם, זכינו. פעם בלי מים, תקשיבו, אנשים היו מתים, כן? אתם מבינים מה זה בלי מים. זאת אומרת, כולם היו מתפללים שיהיה מים, יהיה גשם. והגמרא מספרת בתענית שהייתה שנת בצורת, אבל לא בצורת עם פרסומת של מישהי עם סדקים על הפנים. לא, לא כזה בצורת. זה לא סדקים על הפנים, זה למות אשכרה רעבים. ואומרת הגמרא, היה המורה קדוש, קראו אותו רבי אבאו. והוא כבר ניסה הכל, התפלל, בכה, צעק, זק, עשו תעניות, עשו כנסים, עשו שיעורים ענקים ככה, מה הם לא עשו? אין גשם. צורכים, צועקים, עושים תשובה, אבא חטאנו, אבינו פשענו, אבא... אין גשם. מעלים חזנים, מעלים שליחי ציבור כשרים, מה לא עושים? אין גשם. עושים תעניות, עושים צומות, סיגופים ו... אין גשם. ואומרת הגמרא, עולה לישון בלילה רבי אבאו למיטה, קורא קריאת שמע, נרדם. אומרת הגמרא, בזמן שהייתה עצירת גשמים, בא בחלום לרבי אבאו חלום. ובחלום באים ואומרים לו, רבי אבאו, רוצה שיהיה גשם? אומר בחלום, ודאי. אנשים פה מתים. אנשים פה לא יכולים, אין להם מה לאכול, אין גשמים, אין תבואה, אין יבוא, אין כלום, הכל יבש. אם אתה רוצה שיהיו גשמים ויהיה ברכה על פני האדמה, תחפש את פלוני אלמוני. מי זה פלוני אלמוני? אמרו לו, קוראים אותו פנטקקה. שהוא פנטקקה. פנטקקה נשמע ששחקן מילאן. איך קראו לו הברזילאי שם? קקה, קקה? קקה, לא? קקה, קקה, כן. קקה, שחקו לו קקה, לא? היה שחקן ברזיל, לא? כן, מספר 10, לא? אני בקיא במה ש... בקקה, אה? טוב. אומרת הגמרא בחלום, אמרו לו, זה הפנטקקה הזה, הגשם יבוא דרכו.
אמר בחר, כן, רק בזכותו. אמר, מי זה פנטקקה? אמרו לו, לך, תבקש ממנו שיתפלל על הגשמים, ורק מברכתו ירדו גשמים על כל ארצו, על כל הארץ. עכשיו אתה בתור רבי אבו, מה אתה עושה? מה אתה, ואיך שאתה קם בבוקר, מה אתה עושה? מחפש את מי? את קקה. את פנטקקה. אומרת הגמרא, שלח רבי אבו, התחיל לברר מי זה פנטקקה. איפה הלך? רבנים. מי פה מהרבנים חזר בתשובה, קוראים לו פנטקקה? אמרו לו, לא יודע, אני קוראים נזכריה, לא קוראים יצחק, לא קוראים יעקב, לא קוראים אבטליון, לא קוראים זה. פנטקקה אין פה רבנו, לא יכול להיות. אז זה חייב להיות איזה חוזר בתשובה אחד צדיק פנטקקה. מה אני קרא עכשיו? אביגדור ליברמן יברך על הגשמים, רון קובי יברך על הגן. חייב להיות איזה צדיק. לא יכול להיות רון חולדאי יברך על הגשם. אולי יברך על המסעיות בתל אביב. לא. טוב, אמרו לו רבנו, פנטקקה תות נייתו, אין פנטקקה. אמר, טוב, לא, אני לא רבנים, אז אולי אצל האברכים שלומדים. נכנס לישיבות, רבותיי, מי פה פנטקקה, ירים את היד? כולם פנטשו. איזה פנטר, פנטר, אולי איזה פנטר, איזה פנטר, אולי, אולי, אולי רוברטו קרלוס, איזה פנטקקה. אין פנטקקה. לא הרים ידיים, אמר, מה אני, אולי אני עוזה אותך מולי, אולי אני עזיתי בחלום יותר מדי, אולי שמעתי שירים של ההוא עם ארבע עיני, אולי משהו קרה לי, משהו קרה לי, איזה עזיות, אני אכלתי אולי פטריה מקולקלת, אולי משהו, מה זה? אומרת הגמרא, הלך בירר וחיפש וחיפש, והינו מצא איש בשם פנטקקה. אין דבר כזה. אומר, מה, אולי אני חלמתי חלום, יעני, חלומות שווי דבר, אולי החלום הזה סתם חלום, אולי התבלבלתי בשם, אולי משהו דומה לפנטקקה. טוב, אין פנטקקה. אומרת הגמרא, הלך רבי אבהו, וחיפש, הוא חיפש, הוא חיפש, ולא מצא, לא מצא. אין פנטקקה. דני, מה היית עושה כפעם עליך, אין פנטקקה? אם אין, אז אין. אין, אתה אומר, אני מתייאש. דגל לבן, מרים ידיים. לא, הולך, עושה את ההשתדלות. עשה השתדלות כפר עליך. עשה את ההשתדלות, אם אני מנסה לחלום עוד פעם. כפר עליך, אתה מזמין חלומות, כאילו זה סושי. כאילו זה סושי, מזמין חלום. יצירתי הבן, השתבר שמו. טוב, אין פנטקקה, אמר רבי אבו, אני לא מרים ידיים. השתדלות, לא מרים ידיים. לא יכול להיות, החלום היה אמיתי, אני לא מדומיין. אני לא ארום מנתיבות שמדומיין, לא, אני. חיפש, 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 ואינו מצא. עד שיום אחד אמר, טוב, אולי נחפש בין אלה שאוהבים תורה רחוקים. הלך למגרשים, לזה, למקומות, מי זה פה פנטקקה? גם שם לא מצא. הלך, אומר את הגמרא, וירד, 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 עד שהגיע לאן? למקומות של הרשעים. ואמר, אני לא יודע מה, אולי יש פה מישהו, משהו, אני יודע, אולי... אולי מתחבא פה בין הרשעים איזה צדיק? מי זה פנטקקה? הרימו שם ידיים איזה מישהו? אתה כן, כאילו אתה כפר עליך, היית שם בבר, איזה כפר עליך. אבל אתה לא מצולם, תאמין לי. היה לך פרצום של כאילו אתה אח של פנטקקה. כפר, שיחק איתך, יעני, כל לילה בוקר, אתה רואה מסך ירוק, אתה רואה את אקססולדם, אתה קלה, אני עוד רעד. קלעתי אותו, אה? אתה רואה אותו מוציא מתחת לכיסא, אה? מזוודיים שיטונים. לא עובר כמה רגעים ו... אין פנטקקה. אמר, אני לא מרים ידיים. אני הולך עד הסוף. אומרת הגמרא, ירד לתוך הבושת של הבושת של הבושת של הפשע. ובא שאל בעיר ואמר, האם קיים פה מישהו בשם פנטקקה?
אמרו לו, מה לרבי לבי פנטי קקה? אמר, אני צריך אותו דחוף. אמרו, רבי, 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 יש פנטי קקה. אבל רבי לא יכול לפגוש את פנטי קקה. אמר, למה מי הוא? מה זה לפגוש? מה זה, מלאך? מה זה, שד? אמרו, רבי, איפה שנמצא פנטי קקה, רבי לא יכול להגיע. אומרת הגמרא, הלכו, הביאו את פנטי קקה לרבי. פתאום בא איזה בחור, הסנדק 16, יצרים בדם, טוני מונטנה, הבורר, הגיע בחור, כן, שלום, הופה, הרבי, שקורא את הראש. אומרת הגמרא, אמר לו רבי הבאור, אמור לי מה שמך? אמר לו, פנטי קקה. אמר לו, אתה פנטי קקה? אמר לו, כן, רבי. אמר לו, תגיד לי, מה האומנות שלך? מה המעשים שלך? אמר לו, כבוד הרב, רוצה לשמוע. אתה רוצה לשמוע בתואר רבנו? אתה רוצה אני רוסול? אתה רוצה אני תכלס לדבר איתך בשטח, מה אני עושה? אמר לו, כן, כן, צדיק. אמר לו, רבי, אמור לך אני. מה אני עושה בכל יום לפרנסתי? ואלו הן העבירות שלי מבוקר עד לילה. אמר לו, מה איזה עבירות? מה אתה עושה? אמר לו, אומר לך, 5 עבירות כל יום יש לי, לכן שמי פנטי קקה. בתרגום יוונית פנטי קקה, התרגום ביוונית למילה פנטי קקה הוא יהודי. זה 5 עבירות. אמר לו, ושמי הוא 5 עבירות על 5 עבירות שאני עושה כל יום ויום. אמר לו, ומה הם? אומר לו, אחד, אני מנהל בית בושת הכי גדול בארץ. אני סוחר בנשים, אני כל מי שרוצה אישה, אני מסדר לו. מכניס אותו לחדר, משלם לי, יוצא, הולך, בא, אני יש לי בית בושת. היה בהלם. אמר לו, אתה פנטי קקה? אמר לו, כן, רבי. אני כל מי שרוצה, אני מחזיק כמויות של נשים. רק תגיד לי צבע, גובה, הכל יש לי, רבנו. מה זה? זה כמו סחורה, הכל יש לי. אמר לו, בסדר, עבירה אחת שמעתי, מה עוד עבירות שאתה עושה? אמרת 5. אמר לו, רבי, עבירה שנייה שאני עושה זה. אני משפץ ומנקה את התיאטרון. אני כל יום, אני מוסיף עוד איזה משהו במחזה. אני מנקה את התיאטרון, ששם מופיעות הבנות האלה. אני משפץ, אני מנקה, אני מסדר, אני עושה שם תפאורה. בשפה שלנו, אני מפיק אירועים, אני רבנו, אני מפיק אירועים, אני עושה במות, אני... אמר לו, אתה פנטי קקה? אמר לו, כן רבנו, ומה העבירה השלישית שאתה עושה? אמר לו, עבירה שלישית רבנו, אני לוקח את בגדי אנשים, מנקה להם, רוחץ אותם, מגייץ להם, ואני מלביש אותם. אני קובע היום איך זאת תתלבש. אני מסיים את היום עבודה שלה, אני מחבש לה את הבגדים, מביא לה מחרבגת יפה, מלביש אותה כמו שאני רוצה. שאמר לו, אתה פנטי קקה, אתה זה שחלמתי עליו, אתה. בלב אמר, זה יוריד גשמים. זה יוריד, נראה לי, אש מן השמיים, זה איזה גשמים. חלום, בוא נראה מה הולך פה. התחיל לעניין אתכם, מה? שמעתם 3 עבירות, חברתם כפרה עליכם. אומר לו, מה רבית? אמר לו, שאני ככה... שאני ככה, רבנו, אני... שאני רואה שהם בצער, אני מתחיל לרקוד להם, רוקד איתם, שמח אותם. צעד קדימה, 3 אחורה, 7 קדימה, 6 הצידה. אני רואה את המצובות, אני, אתה יודע, לטף, רוקד, מקפיא, שמח אותם, רבנו. ריקוד הים, מחול, צדיק התאמר, יפרח, מכיר, רבנו, צדיק התאמר, אני עושה, אני כמו כותב. רקדן!
אמר, יאבא, זה בנדגה כזה, יאבא, ביי. אמר לו, מה החמישית? כבר זה הכבר, מה החמישית? אמר לו, שהן עצובות, רבינו? או שהן רוצות קצת לשמוח אחרי שהן עשו את מה שעשו? אז אני מזמר להן ומתופף להן. הן אוהבות מוזיקה, רבינו. אז אני שר להן, אני, אתה יודע, אני כזה נגן להן, אני כזה, כזה עושה להן כזה מוצרט. אני ככה... תאר לך שאתה עכשיו רבי אבאו. חלמת ש... מי יוריד גשם? פתאום אומר לך, אני עושה חמש עבירות כאלה. מה, מה התגובה של כבודו? בטוח בדריה. בטוח בדריה, אתה אומר. בלה כדור מקולקל, אה? טוב. אומרת הגמרא! היה עמום רבי אבאו. תשמעו רבותיי, תבינו. חמש עבירות ככה שהוא עשה, במילה אחת על כל עבירה, במילה אחת. יש לנו שלוש עבירות, ירק בל יעבור. והם שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. גילוי עריות זה כל נגיעה בין גבר לאישה שאסורים אחד על השני. זה גילוי עריות. היום אצל הרחוקים גילוי עריות זה רק אח ואחות, לא. גילוי עריות זה כל נגיעה שגבר נוגע באישה שאסורה לו. זה גילוי ערווה, גילוי עריות. שפיכות דמים, יש שם שפיכות דמים, גבר שבא על אישה ושופך לבטלה, זה נקרא שופך דמים למדאורייתא. ועבודה זרה, כל התיאטרון והסינמה סיטי וכל השטויות האלה זה עבודה זרה, זה לא חוקות הגויים. זה תיאטרון, זה תיאטר, זה לא קשור אלינו, זה אולי סטלין היה רואה בבוקר, אני לא יודע, אבל לא אנחנו. אומרת הגמרא את שלושת המעבר. ובמילה אחת על כל החמש עבירות מה הם? מה היה עושה? במילה של התורה היה סרסור. שתיים, מה היה עושה? מה זה העבירה השנייה שלו? מה היה עושה? היה מה? שפס את התיאטרון כביכול. שזה מה אומר? מחטיא את הרבים במה? מוציא להם את העיניים. גם העיניים, במה שהם הולכים לראות. כן. שלישי, מה היה עושה? מה היה עושה? השלישי? יפה מאוד, היה מלביש אותם. ומי שמלביש אישה לא צנוע, חס שלום, קוראים לכולם אחרי השלום. ומה זה הרביעי? מה? מה עושה הרביעי? מרקיד אותם. מרקיד אותם. חמישי? מנגן להם ושר להם באגבים. אהבה. חמש עבירות, כביכול שבתורה פה, הן הכי חמורות שיש. מי שמרקיד אישה, זה עבירה. אף גבר לא היה רוצה פה שאשתו תרקוד עם חבר, או עם איזה ידיד, איזה סלואו, או איזה איזה תקפוץ לו באיזה ואיזה לא, אף אחד לא היה רוצה. היית רוצה שאתה יושב, ובא איזה מישהו שר לי אשתך, אני יודע, שר לה איזה שיר של איאלי, בדואט עם קובי, או שלומי, או מוטי, או עומר, לא, לא היית רוצה. מי שבא שר לאשתך, עושה לה כל מיני צלילים, ונותן לה איזה סלסולים, אתה מסלסל אותו מהמדרגות, מה זה? היית רוצה שמישהו יסחר באחותך, חס ושלום, חס ושלום. היית רוצה שמישהו ילביש את אשתך, אותך הולכת ברחוב עם שתי פסים פול HD. אומרת הגמרא, רבי אבאו לא הבין מה הולך פה. כמו שאמר פה הבחור, הבחור מר דיזל, אמר שה... זה הוריד גשם. החזה הוריד גשם, זה פטריה. זה הוריד גשם. אומרת הגמרא, אמר לו רבי אבאו. זה מה אתה עשית? אין דבר טוב שעשית בחיים שלך? אמר לו, אין. אמר לו, לא יכול להיות שאני עוזה. לא יכול להיות שאני פה, סתם, אין סתם. אני לא יכול להיות שבזבזתי עליך חודשי, אני כבר שבועות מחפש אותך, להגיד לו צדיק שלי. מה כבודו? במה כבודו עוסק? מה עשית? מה, אין משהו טוב שעשית? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, פעם אחת עשיתי משהו טוב. לא מזמן, לא מזמן, לפני כמה ימים. אומר לו, מה עשית? אמר לו! אמר לו, פנטקקה! יום אחד, פעם
פעם אחת, חד זמן, הייתי מנקה את התיאטרון. רגע לפני שמתחילים לעבוד, הייתי מסדר, מנקה, עושה את כל הסידורים. אומר לו, ו... אומר לו, ופתאום... באה אישה אחת ועמדה מאחורי העמוד. היה לי עמוד, אתה יודע, עמודים של התיאטרון, של הכניסה. אומר, ו... והתחילה בוכה, והיא בוכייה. ואמרת, ואני אומר לה, גברת, מפני מה את בוכה? למה את בוכה? אומר רבי יובו ואומר, אומר, התחיל לבכות ואני הייתי בוכה איתה. היא עומדת אחרי עמוד, מסתתרת, בוכה, ואני בוכה איתה, אני לא יודע מה היא בוכה. אני אומר, תספרי לי מה קרה, אני אעזור לך. אומר לו פנטקקה, אומר לרבי אבאו, שאלתי אותה, מה את בוכה? אמרה לו, יש לי בעל, אני נשואה, ובעלי הפסיד הרבה כסף במסחר, הרבה כסף חייב לאנשים, רודפים אחריו, ממש הבוקר תפסו אותו, לקחו אותו לבית, לאיזה מקום, הכביעו אותו. אומר לה, ועל זה את בוכה? אומרת לו, כן, ו... מרד, ואני ניהלתי לפני כמה שעות מסע ומתן עם החוטפים שלהם, הוא חייב את החובות והכספים, והוא אמר לי שאם את רוצה את בעלך בחזרה תביאי סכום כזה וכזה. הוא נבהל, אמר לה, מה? כזה סכום? אמרה לו, כן. אמרה לו, והלכתי חיפשתי מאנשים להלוות מהם, ואף אחד אמר לי, מי ייתן לך סכומים כאלה? אמרתי, אז איך אני אשחרר את בעלי? ואמרו לי שיש מישהו בשם פנטקקה, שאם תעבדי אצלו תוך זמן מסוים, תחזירי את החוב. לא הבנתי, מה את רוצה להגיד לי, צדיקה? אמרה לו, בעלי נמצא בבית הסוהר על הרבה הרבה חובות, ולא משחררים אותו עד שאני לא אביא את הפדיון, את הסכום, לשבות אותו ולהחזיר אותו. ואני חייבת לראות מה אני אעשה כדי להוציא אותו, זה בעלי. מה, אני אשאיר אותו קבור שם שנים? ואני מתכוונת לעשות כל מה שצריך כדי להוציא את בעלי. אני אביא כל ממון שצריך כדי לשחרר אותו, שמעת? ובוכה. אומר רבי אבא, אומר לו, נו, פנטקקה, מה עשית? אמר לו, רבנו, הלכתי ומכרתי את כל מה שהיה לי. והלכתי ובנוסף לכל, מכרתי את כל רכושי, את כל ממוני, ואפילו את מיטתי ואת המצעים שהיו פרוסים עליה. והבאתי לה את דמם, הבאתי לה את כל הכסף לשחרר את בעלה. אמרתי לה, ואמרית, אמרתי לה, קחי לך! ושחררי את בעלך, ואל תחתיא כדי להשיג את הממון. קחי את כל הכסף, אני אמכור הכל. תני כמה שעות יש לי למי למכור. אני אמכור את העסק, אני אמכור את זה, אני... גם את הבית שלי וגם את המיטה שאני יושן עליה, וגם את הסדינים אני אמכור, אני אשחרר לך אותו. תמתיני כמה רגעים. אומרת הגמרא, פנטקקה מכר את כל מה שהיה לו, נתן לדמי ממונה, מה שהייתה צריכה, והלכה שחררה את בעלה. אמר לו, אמר לרבי אבאו, אכן בעבור מעשה זה, כדאי, ראוי, את, ראוי אתה, שתתפלל עבור הציבור בית עצירת הגשמים, ושהתפילה שלך תעלה למעלה ותענה. אתה ראוי. אתם יודעים, כשקראתי את זה לא האמנתי שזה מה שאני קורא. היו לי 400 שאלות. לפני שנשאל אתכם את השאלות, יש לכם שאלות אתם על מה שקראתי עכשיו? איך? כן. למה בן אדם שלא מכיר אישה בחיים שלו... איזה שאלה יפה. אין את כל הכסף שלו. איזה שאלה יפה אתה שואל. מה עוד השאלות שיש לכם? אני תכף אשתף לכם בשאלות שלי. אם הוא נראה הכל והופך אותו לצדיק, מה שם? זה מה שאתה עכשיו אומר, יפה. זה מה שאמרתי לעדי לאון בשיחה. אמרתי לו, רגע, עדי, מה, אם עכשיו הוא עשה מעשה כזה, זהו, גניית צדיק? יעני, זה מה שדנתי עם עדי לאון לחצי שעה היום. אמרתי לו, עדי, אני לא מבין.
אומרים שבן אדם יכול... זה מורה, זה שנים עושה מצוות וחסדים. בא פתאום אחד ועושה חסד וזהו, וזהו. אבל תלוי איזה חסד אתה עושה. הוא עשה חסד עד כאילו נקרא מוות. כאילו עני זה נקרא מת. בגלל שהגיע עד הסף, שזה אלוהים לברך אותו. אתה שומר תורה מצוות? שומר. את הסיפור שלך אני מכיר אותו. אבל אתה שומר תורה מצוות. כן, ראיתי שלחשת לו כבר לפני ככה. הוא היה מבסוט, הוא שמע כבר את הסיפור ככה. כל החלק אמרת לו, כל החלק אמרת לו, קלעתי אותך, קלעתי אותך. מחרת אותי, אני. לא כפר. אבא השם ישמור אותך, רואים עליך? איזה אהבת השם יש לך. רבותיי, כסיפור, הסיפור, איך נשמע לכם? תמוע. תמוע. עזוי. הגמרא, מה, משעמם לה לכתוב סיפורים כאלה נראה לך? מה שאמר פה האבא הזה, אמר דבר נכון. אבל בואו שנייה אחת נלך אחורה. אנחנו מבינים שהגמרא דנה פה בחמש עבירות שהן מאוד חמורות לפי התורה. מאוד חמורות. הכי חמורות. הכי חמורות. שיש בהן את שלושה, העבירות שעליהם יהרג ואל יעבור אותם. והאדם הזה עבר את כולם. ופעם אחת ראה אישה בוכה, ריחם עליה מחר הכל נתנה, לא הבנתי, הרי אתה מתעסק בנשים. מה אכפת לך להעסיק עוד אישה? שאלה, לא? הרי אדם שמוכר כל היום מכוניות, פתאום בא לו האדם, עכשיו אומר לו, שמה, ישתי באותו וזה וזה, אומר לו, אני מוכר כל היום מכוניות, כך, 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 כאילו מה, כאילו, אתה מתעסק בנשים, מה אכפת לך להוסיף עוד אישה? מה, הנשים האלה לא עוברות מי... מה, אתם יודעים שהגמרא אומרת שרוב הנשים שעוסקות בזנות זה נשים שמסכנות. שמסכנות, שעברו התעללויות, עברו אונסים, עברו קושיים, עברו חובות גדולים, עברו מכות, עברו... מה לא עברו? נראה לך שאישה רוצה להיות כזאת? חס ושלום, חס ושלום. בת ישראל קודש. למי יש פה שאלות לפני שאני מתחיל לשאול ולענות? יהיה לכם מתוק, יהיה לכם מתוק. מה, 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 מה? יש פה שאלה? אתם חשבתם עכשיו, חשבתם רגע על הסיפור, יש פה כמה נקודות שהגמרא, תבינו, הרי, תראו מה כתוב, זה דבר שאולי סתמתם ושהקראתי. אומרת הגמרא, מחר את כל מה שהיה לו, ותראו מה הוא מחר, את מיטתו ואת הסדין על המיטה שלו. למה דווקא מיטה וסדין? רגע, יש לך עוד שאלה, אחד שמתעסק בזנות, בבושת, בסינמה סיטי, יש לו אבימה, יש לו אמפי, קיסריה שלו, בריכת הסולטן של אמא שלו, הכל שלו. והוא גם יש לו חנות הלבשה מספר אחד, ויש לו את הכל, הכל, הכל. הוא צריך ללכת למכור את המיטה שלו ואת הסדין שלו? לא הבנתי. זה משהו, נכון, לא מובן? זה הקצנה. שאלה אבל. זה הקצנה, יפה, יפה, יפה. יפה, יפה מה שאתה אומר. אני אשאל אתכם את השאלות, ואתם תנסו להגיד לי מה. קצת שאלות, יש לי פה הרבה, אני קצת משתף אתכם, כי יש לי נקודה שאני אגיע אליה בסוף. ואני שואל שאלות כאלה. למה הוא זכה על מצווה אחת שוודאי שהוא עשה? מציל נפש אחת בישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. ומה, רבי אבאו וגדולי התנאים לא הצילו עולם שלם? לא הצילו את כל העולם? לא אולם אירועים, עולם שלם הצילו. מה, וזה פתאום בא ופתאום בזכותו? והשאלה השנייה, אני אמרתי כבר אותה מקודם, למה למכור מיטה ומצאי? מה, אתה עני? או שעד כדי כך אתה הולך ואתה מוכר את כל מה שיש לך בעבור האישה שאתה אפילו, כמו שאמר פה מישהו מקודם, אתה אפילו לא מכיר? ולמה דווקא מוזכרים חמישה עבירות אלה? הרי מלווה בריבית לא קם בתחיית המתים. והרי על בעל אשת איש, שם ירחם, איזה שם ירחם. ועוד כל מיני עבירות, ולא חסר עבירה, מדבר לשון הרע, הופך להיות מצורע, בדד יושב, חסר עבירות מהתורה? דווקא חמש עבירות האלה, למה? ויותר מזה, למה דווקא עליה ריחמת שאתה הרי מחזיק בנות בבושת? הרי הם כל היום מתעסקות מביאות לך פרנסה מהגוף שלהם. היית לוקח עוד אחת, עושה איתה מצווה שתסגור את החוב עם בעלה. למה אתה כזה נהיית פתאום רחמן? ולמה הוא דווקא סיפר לו על העבירות האלה? דווקא שיש גרועות מהם, והוציא לו מצווה אחת שהוא עשה.
ולמה מוזכר המיטה והמצעים כמו שאמרתי מקודם? למי יש פה תשובות? אתם באלה, מה? קודם כל שהוא רחם עליה, הוא ידע שהיא אישה עד בעל. אבל למה? האבא פה אמר יפה. הוא ידע שהיא אישה נשואה. אישה נשואה זה לא עוד אישה רגילה. ויש לה בטח ילדים, ויש לה הכל. ופתאום הוא ייקח אותה ויעשה ממנה, זה לא כמו שצעירה. יעני, אתה אומר צעירה, בואי לעבוד, אישה נשואה אין כדי איזה, אתה אבא לגבר עליך, יש לך סלקציה יפה אתה, אתה אבא, אהבתי אותי, אהבתי את הסלקציה. ודאי, חמור יותר מי, ודאי, ודאי. ודאי. ברור שם, איתכן שגם היה מכיר את בעלה. או, יפה. מכיר את בעלה, ולא היה נעים לו לקחת אשתו. וואי, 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 וואי. זה החידושים כאלה, אפילו חגיגה בסנורקל לא חידשו. איי, רבותיי, רבותיי. אני חוזר קצת אחורה לסיפור, בסדר? אתם תקבלו פה קצת מטעמים היום לגבי ממה להיזהר הרבה יותר, ומה זה יהודי שעושה מצווה אחת. מצווה אחת. בואו נחזור שנייה אחורה. בואו תקשיבו מה אומרת הגמרא. אין גשם. קדוש ברוך הוא מחפש צדיק. שעובר לפני התיבה, וברכתו לא מגיע לתקרה או ללוסט, לשנדליר, אלא עובר את השמיים. ואין אחד כזה בכל הדור הזה. אין. עובדה, גמרא מביאה. ופתאום, מתגלה שיש אדם, רבי אברום מגלה בחלום שיש אדם, שאם הוא יבקש ירדו גשמים, ירדו הגשמים. מי זה הבן אדם? זה הבן אדם שבגללו נעצרו כל הגשמים. אומרת הגמרא, כל העובר עבירות, מה הוא גורם? שיבואו צרות על ישראל. אדם שעכשיו נמצא באונייה, כולנו עולים לאונייה, כולנו, אחד יותר טוב, אחד פחות טוב, אחד יותר יפה, פחות יפה, אחד יותר חכם, אחד טמבל, לא משנה מי. אחד יורד לתחתית של הקרקעית של האונייה, ולוקח פטיש והזמין, טק, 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 עושה חור. בזכותו מה יקרה? תדבר האונייה. וכולם מה? ימותו. בגלל מי? בגלל טמבל אחד. טמבל אחד. يعني אחד שעובר עבירה בישראל גורם שכולם ישלמו עליה. ככה זה. אנחנו ערבים, זה לזה. רבי אבו הולך מחפש אותו, מה הוא מחפש? מי הוא מחפש? בסוף את מי הוא מוצא? את כביכול המקולל הכי גדול. את זה שבגדלו הקשמים נעצרו. ורק הוא יכול לתקן. שמעת? ומשנה מעשית אתה יכול לתקן. שמעת? משל. הרב דסלר, הפני משה, ועוד הרבה מפרשים על הגמרא הזאת, מביאים חידושים מתוקים מדבש. הם רוצים שנלמד מכאן דבר אחד. כמה דברים, אבל בעיקר, בעיקר דבר אחד. אומרת הגמרא דע לך, יש משנה באבות ד' ב', אם אני לא טועה. מצווה גוררת, מצווה. והעבירה גוררת עבירה. עבירה. יש לנו בתורה כלל ידוע. איך אני מכסה על העבירה שלי? על ידי מצווה במקום שאני פגמתי בה. אם בן אדם פעם היה גונב, איך היום הוא מתקן? איך הוא מתקן היום? איך הוא מתקן? צדקה. נגיד שעכשיו אין לו להחזיר את הגניבה שהוא גנב. גנב, אין לו להחזיר, בזבז, תהיה, מה זה? צדקה, מתנות לאביונים. יפה, יעשה הפוך ממה שגנב. עכשיו הוא יהיה מלא שנותנים, מלא ששומרים שלא יגנבו. הוא יציל עכשיו במקום שהוא פגם. מה עשה פנטקקה? הוא הבין שבא לו עכשיו ניסיון, בא לו עכשיו מהשמיים מתנה, שהמתנה, כל העבירות שהוא עשה, בשביל מה הוא עשה? מה הוא שאל אותו? מה אומנותך? במה אתה מתפרנס? מה אמר לו? אני מתפרנס מחמישה דברים. שהם 1, 2, 3, 4, 5. האישה הזאת באה אליך אשת איש. היא צנועה, קדושה של בעלה. אם היה מכניס אותה לשם, היה מפשיט אותה. אם היה מכניס אותה לשם, מה היה עושה? היה הופך אותה שכולם נוגעים בה.
הוא לקח את האישה שהתוצאה של מה שצריך להיות זה אישה כמוה, היה הופך אותה להפוך ממה שהיא אמורה להיות. אומרת הגמרא, הוא זיהה ניסיון שבא לו. והניסיון שבא לו, זה הוא לא רק עד מולה, ויכל לרקוד, להצחיק אותה. לעשות לה שמח, היא בכתה. יכל להגיד לה, בואי תרקדי איתי, נעשה ריקוד, תשמחי, חלה, סזבית בעלך. את גם ככה הולכת להיות עם חצי עולם, בואי אני גם ארקיד אותך. בואי צריך להלביש אותך, בואי אני ארחץ אותך. אומרת הגמרא, ראה הניסיון לחזור בתשובה בשנייה אחת. קנה את העולם שלו בשנייה אחת. למה? כי הניסיון של האדם נמצא במקום שהקדוש ברוך הוא מנסה אותו. אם אדם יש לו יצר לממון, והוא עשה הרבה שטויות עם ממון, לפעמים בא לך ניסיון של רחמים מתוך הממון, שאם אתה עובר את הניסיון ואתה מרחם, אתה מתנקה מכל העבירות של הממון שעשית. עכשיו אדם גנב 20 שנה, הוא בא לבית, ורגע לפני הוא שומע שבבית הזה יש כסף, ולכסף הזה עכשיו הולך לחתונה של הילד. נכנס בו רחמים. והוא אומר, הפריצה מבוטלת היום. פה לא נוגעים. ופה לא נכנסים. אבל הוא הולך לבית אחר. לא, לא. ופה יש לו עירור, פה יש לו את ה... זהו, אני עוצר. אני יותר לא עושה. אומרת הגמרא, בזכות אחד כזה, באים גשמים על העולם. תראה כמה תיקונים היה השנה. הכנרת התמלה עוד שנייה עד הסוף. הרבה עשו תשובה השנה, תראה את הכנרת התמלה. יש גשם גם השבוע. יש גשם אפילו השבוע. חסר שביוני יהיה גשם זה לעבוד. אומרת הגמרא לדור שלנו, אנחנו במה עוסקים היום? כסף. אנשים מכורים לדמים. שים לב. היא כולה מחפשת מה ללבוש, לקנות. תורי נשים, בקורונה הזאת למחיקו, מתי היא פתח כברה? מתי היא פתח זרה? היא לא יכולה בלי, בלי זה, פוקס, פיקס. מה, היא חייבת בגדים. כאילו אין לה בגדים בארון. תראו אנשים למחיקו, לצאת למועדונים, לצאת לתיאטרון, מתי היא פתח השינים עשיתי? מתי היא פתח ההופעות? נמאס להם לראות הופעות בסלון. הם רוצים הופעות בלעדיי, חלאס! תראו במה כולנו עוסקים! וזה הזמן לקרוא את הגמרא הזאת, להבין שאפילו אם עסקנו בנשים, עם נשים, עסקנו בממונות וכספים והלבשנו וחרטטנו והיינו מנהלים ועשינו מה לא, כל העבירות האלה שדיברנו עליהן והרקדנו והיינו רקדנים וחסמה לי, אני יש לי בחור שהיה עובד בתוך רוקד לנשים, בליק, זה איזה בחור חזר בתשובה, תראו אותו היום, איזה בן פורט עליין, השתבח שם הולד. אחד כזה שבשנייה הפך את העולם שלו ופתאום שורה אישה הוא מרחם עליה, הוא נותן הדיס לחזור בתשובה. אומרת הגמרא, אם זה יפתח את הפה לקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא ירצה הוא יקבל. למה? כי לא דומה אדם שהוא נקי בזה והוא נשאר נקי בזה. לאדם שמלוכלך בזה, וזה הפרנסה שלו. וזה הפרנסה שלו. וזה כל החיים שלו. וזה התיקון שלו. מפה אתה לומד, אומרת הגמרא, אומר הרב דסלר, איפה שקשה לך, איפה שאתה טבוע בזה, איפה שאתה נגוע עמוק בזה, חכה, תתפלל שיהיה לך ניסיון בזה. ואם בא לך ניסיון כזה ועמדת בו, מה שתבקש תקבל. שזה אומרים, שאם אתה לפעמים מסתכל, נשים מסתכל, כן? ופתאום אתה מחליט לא להסתכל. נכון, נכון, נכון. באותו רגע תבקש בקשות, אמת, אמת. העומד בניסיון שהיה קשה עליו ועמד בו, לא, איזה קרימינל אתה, אבל איזה קרימינל, יש פה, אמרתי, יש פה חבר'ה טובים, חבר'ה שמגלגלים, לא רק סושי פה, אני רואה, יש דבר זה מולד. אבל אתם יודעים מה עוד אפשר ללמוד פה, אבא? אבא, מה אפשר ללמוד פה עוד?
שאף פעם, ואת זה, את זה, את זה הביא לי את החידוש הזה היום, אלישע. אמר לי, הרב, מה שאני לומד מזה, שאסור לשפוט אנשים. כי אתה לא יודע, למרות שהוא עבריין ועושה שטויות ועושה מעשים מגונים ואסורים, ודברים שכאילו לא קבילים. דע לך שלפעמים אתה רואה אחד כזה, אי אפשר לשפוט לו, למה? אולי הוא עושה מעשה שהוא הכי גדול אצל אלוקים. ואני אגיד לכם למה שיתפתי יום את עדי לאון בשיחה. לפני שנה ומשהו, התקשרו אליי זוג הורים. בחרו את החיים שלהם. בחרו לי. אמרו לי, הרב, הילדה, בת ישראל קודש, בית חרדי. פוטנציאל, פוטנציאל אדיר להיות שרה, רבקה, רחל ולאה או לאה. אחד מארבעתם או ארבעתם בתוך בת אחת. אמרתי, ו... הוא אומר, ויש לה משיכה לשירה, יש לה קול, וואי, בן פורת. אנחנו אין, אנחנו כל שבת נהנים מהשירה שלה. והיא הלכה למי? הלכה לעדי לאון. שהוא יבחן את הקול שלה. ויקדם אותה. הבן אדם זה העיסוק שלו. כולם יודעים מי זה, כולם יודעים מה הוא עושה, יודעים זה העיסוק שלו. הוא, ברוך השם, הוא אדם מוכר מאוד, מתפרנס מזה, כן, מתפרנס מזה. שם יחזיר אותו ואת כולנו בתשובה. שהפרנסה שלנו תהיה בקדושה ובטהרה, אמן. אתם לא מכירים אותו, אבל יש לו לב רחמן, מה זה רחמן? האיש הזה אוהב תורה, אתם לא מבינים כמה זה, איזה אהבת תורה יש לו, אני מכיר אותו, אני מכיר אותו. האיש הזה אוהב תורה, אתם יודעים שהתקשרתי לבוא לשאול את השאלה, הוא כל כך התלהב, הוא לא רצה לגמור את השיחה. הוא העלה חצי כדור, זמרי, מילו אלה, רק הרב, אני רוצה, אני חייב לדעת מה התשובה. הוא נתן לי מלא תשובות יפות, מלא תשובות יפות. אז הוא אמר לי, בגלל שהוא רחוק והוא עשה מעשה כזה קרוב, השם זיכה אותו. הוא נתן לי הרבה תשובות יפות. הוא נתן לי מלא תשובות יפות. הוא אמר לי, בגלל שהוא היה כל כך למטה ועשה כזה מעשה למעלה, עד שהוא ויתר על הכל, עד שהוא הגיע לאן שהוא הגיע. קדוש ברוך הוא שמע אותו, הרבה תשובות יפות. אבל הוא אומר לי, הרב, למה התקשרת אליי? למה אני? ואז הזכרתי לו שלפני שנה ומשהו באה אליו ילדה חרדיה. בת 16-17, חרדית. עם כל, אני לא יודע אם נשמע כזה בארץ. ואז הוא אומר לי, הרב, מה אתה רוצה ממני? אז. אמרתי לו, עדי, אבא ואמא בוכים את החיים. תשמע אותה ותגיד לה שהיא לא מתאימה. אומר לי, הרב, היא דתייה? אמרתי לו, אני בית חרדי. אמר לי, תשמע טוב, אני אוהב אותך, הרב, הוא אמר לי. אבל גם בלעדיך לא הייתי מקבל אותה. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, אמא הייתה אומרת לי שהיא עם בית חרדי. והיא רוצה להישאר חרדית. והיא מתכוונת להופיע חס ושלום מול גברים, אני מעיף אותה מכאן גם בלעדיך. אמרתי לו, עדי כפרה עליך, ברוך תהיה. לא עברו 24 שעות הוא התקשר אליי. אומר לי, רבנו, היא הייתה פה. אמרתי לו, מי? אומר לי, זאת החרדיה. ואיך שהיא נכנסה, אומר, התבשתי, הסתכל עליה. כי ידעתי את ה... כלפי מה אני הולך. אומר, ושהתחיל לשיר, רוצה להגיד לך שיש לה קול נדיר. אין דברים כאלה. אבל איך שסיימה, אמרתי, תקשיבי טוב, זה לא בשבילך. 1, 2, 3, 4, 5, בלי לפגוע בה. אמרתי לה, המקום שאת באה, אין לך מה לחפש כאן. חרם עלייך. אין פה כלום. ואת לא מתאימה לזה. החזיר אותה הביתה. כשסיפרתי לו את זה, הוא מוהם מאוד בעיניים, אני שמעתי אותו, הוא רחמן כזה. הוא אומר לי, אני אפילו לא זוכר את זה, הוא אמר לי, אני שכחתי. אמרתי, אבל לך תדע מה זה עומד לך בשמיים לאחד כמוך. לך תדע שזה הניסיון שלך בחיים, אך, שבזכות זה הקדוש ברוך הוא יחזיר אותך בתשובה עדי אהוב שלי. אמר לי, אמן. לפעמים אדם מתעסק ב... אני מכיר אנשים, מלווים בריבית. כשהוא בא לקחת את הריבית שלו, לא מונים לו 3 חודשים. כתופס את הבן אדם באמצע החוב, לא, איפה אתה ברקת לי? הוא אומר, רוצה להגיד לך שאני על סף התאבדות. בוא תראה חשבון בנק, בוא תראה התכתבויות עם אשתי. בוא תראה את הילדים שלי בוכים, אבא, אין מה לאכול בבית, תחזור. לא ראינו אותך חודשיים, אבא. אמרתי לו, ומה, מה עשית? הוא אומר, הרב, אני נשבע, בי נשבעתי. במילים האלה, תזכור מעניין, אני אומר לך. כל מה שהיה לי בכיס, וכל מה שאספתי באותו הולכתי, הבאתי להם.
סגרתי לו את כל החובות שלו. יש לי בחור, היום גר בארצות הברית. שלנו. אתה יודע מי נדבר. היום גר באיפה? בארצות הברית. היה גר פה לא רחוק ממכם, נכון? מישהו היה חייב לו 80,000 שקל. הביא אותו, תפס אותו באמצע הרחוב. תפס אותו באמצע הרחוב. עכשיו אחד לא פרייר. לא פרייר. יש לו קו של 30 מיליון. תפס אותו, אמר לו, עכשיו את הכסף. אמר לו, פלוני, קח סכין, גמור אותי. גמור אותי. תעשה לי טובה, גמור אותי. אמר לו, מה אתה בוכה? אמר לו, גמור אותי, חלס, אני כבר לא יכול. אני בורח לך עם 80, לא עם זה, אני כבר לא יכול. אמר, למה, למי אתה חייב? הוא אומר, אני חייב 40 למישהו. אומר לי, מי זה מישהו? אומר לי, פלוני, חייב לו 40, גם הוא רודף אחריי. אתה והוא ביחד 80 ו-40, אתם ביחד זה 12,000 בחודש רק רנטות, ריביות. אני לא יכול יותר, אני לא יכול. לכם ביחד עד 120. כן, כן. זה לא בבנה. 120,000 בחודש, זה 12,000 ריבית רק חודש. 10%. אמר לו פלוני אלמוני, תביא איתו עם 40, בא לפה עם 40, הוא בא, אמר לו, שיב, כמה הוא חייב לך? אמר 40 פלוס הרנטות של חודש זה, אמר לו, שום רנטות, אני סוגר, קח 40. אמר לו, גם את ה-80 שלי ויתרתי, חסה עליך הביתה. אני לא אשכח את היום הזה, היינו אני, הוא, עוד בחור אחד מחולון, ועוד בחור אחד מבת ים, היינו ארבעתנו, תפסתי אותו הצידה, אמרתי לו, בוא רגע לידי פלוני, בוא, בוא כפרה עליך, בוא. בוא, באמצע רחוב אריה שנקר, בחולון. תפסתי אותו. אמרתי לו, בוא. אמרתי, תקשיב, אחד כמוך עוד יחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא יסובב עליך, הכל יסובב עליך, אתה תחזור בתשובה. אמר לי, הלוואי, אני מת לחזור בתשובה, הרב, מת לחזור בתשובה. אמרתי, לא יכול 30, לא יכול. אמרתי, אתה תחזור, למעשה אתה תחזור. השתבח שמו לעד, היום הוא נמצא בחול, תשובה שלמה. עזב פה. ברח. עזב פה. הוא עוד יחזור לפה, יחזור לפה עם כיפה, זקן, גם פירות יהיה לו בעזרת השם. בחול כולם חוזרים בתשובה. היום שם בגלות יותר קל להתקרב. אבל מה? הקדוש ברוך הוא לך ניסיון בדבר שאתה נגוע בו, אם אתה שובר אותו. אשתי איזה מישהי, שהיא מסכנה, ניצלו אותה, איזה בחור מנצל אותה. היום אומר לה, אין רגש, אין אהבה בחיים, אין אהבה. תשכחי מאהבה. בחיים יש נטו שכל. בא לך, תעשי. לא בא לך, אל תעשי. אל תרבבי רגש. תדעי לך, כמו קומפיוטר. בא לי, בואי, בא לך, אני בא, טוק, טוק, ככה, רוצה, בואי, ככה, קומפיוטר. לא לערבב אהבה, אין אהבה, אין אהבה בחיים מתה. אם אין, הפך אותה למסכנה. הפך אותה לזומבי. מספרת לי איך היא חזרה בתשובה, שיום אחד היא שמעה שיעור שלי על עניין של זימה ונגיעות ואיסורים, וקיבלה על עצמה צניעות, והוא יום אחד אמר לה, אחרי כך, איפה את נעלמת? מה נעלמת? אמר לה, תקשיב, אני מבקש לך יותר לא להתכתב איתי, לא לכתוב לי, וגם אם לא משנה מה אני לא זה, זה וזה, אין יותר אותי. וכל מה שהיה הייתי מחוק. אמרתי לה, והיא אומרת לי, הרב, עם כל היצר שהיה לי, עמדתי בזה. ואחרי כמה חודשים הכירה את בחיר ליבה. למה? במקום שאתה טבוע בו ונגוע בו, אם בא לך ניסיון בו ועמדת בו, וגם ויתרת על כל מה שהיית בו, והיית מוכן גם להטיע את המיטה ואת הסדינים, כשזה מידה כנגד, מידה כנגד. למה מיטה וסדינים? כי מהתיאטרון, מהסרטים מגיעים למיטה והסדינים, ומההופעות עם החיבוקים והתזוזות והקריאות והקריצות מגיעים למיטה והסדינים, ומהריקודים מגיעים למיטה והסדינים, ומי שבא לבית בושת הוא נכנס למיטה והסדינים, וכל העבירות זה מיטה והסדינים. מה עשה? הגיע למצב שהביא את עצמו לעניות, ומה כתוב? אני נחשב כמה? כמת. ומי שנחשב כמת מתחיל גלגול חדש. עכשיו מתחילים מההתחלה. ושאני חדש, אני כמת, אני חדש, הברכות שלי עכשיו יתקבלו. למה? כי אני עמדתי בניסיון, עמדתי בו, מסרתי נפש, זרקת עצמי לאש, כדי להישרף, להתנקות, והנה הקדוש ברוך הוא הוציא אותי. עכשיו מבקש גשם, אני אשמע. יפה, אה? אהבת את כל המהלך.
לא חלמתי שיצא שיעור כזה, למה לא ידעתי איך אני מתחיל, איפה אני גומר, מה אני שואל, אבל איתכם, כפר עליכם, המגלגלים בעם, השתפח עבור, ועוד מיליון דוגמאות של אנשים שמסרו נפש, מסרו נפש, מסרו נפש. אמא של הרב ווזנר הייתה עם הקול הכי יפה באוסטריה, וינה. בתור ילדה ויתרה. ויתרה, אמר לה הרב, אם תוותרי על תהילה שלך, יצא לך תהילת עולם. יצא לך תהילה בתומה, אבל אם תוותרי עליה, יצא לך תהילה בקדושה. ויתרה, התחתנה, הביאה ילד, גדל, גדל, גדל לימים. מי הוא נהיה? הרב ווזנר. יכלתי להיות זמרת איזה... איזה, אני יודע מה, איזה גיהנום בן זקן או משהו, לא יודע מה זה, היי, לא יודע, יכולת להיות איזה, איזה משהו, יכולת להיות כמה שנים עד שפתאום קמטים, והקול שלך, הקול שלך הופך להיות קול של ילדה עם מטרנה. זה, שמעתם, בועז שרבי, שהיה צעיר, היה לו קול יפה, היום אתה שומע אותו בקול שירון, גם המיתרים נקראים בסוף. אבל יש אחד שהמיתרים שלו נשארים לנצח, כתובים על הדף. זה מי שעסק בתורה. זה מי שגדל ילדים מחונכים, בני תורה, צדיקים, יראי שמיים, אוהבי אלוקים. מי שמסר נפש על השם יתברך. מי שמסר נפש על עם ישראל, והמציל נפש אחד בישראל, כאילו הציל עולם, נראה קדוש ברוך הוא, אפילו מצווה אחת שלך אני לא שוכח. במיוחד מצווה שעשית אותה, במקום שהכי קשה לך לקיים אותה, בניסיון הכי קשה לך, במיוחד במה שקשור לדם שלך. במה שאתה היית הכי נגוע, שם ויתרת, בוא. תגיד שתי מילים, אמן. רק תבקש. אני מודה לכם על שהקשבתם לי, על שהייתם איתי, על הבחור פה המתוק, משפחה של אביתר, שאני מאוד מאוד אוהב, יין משקאות באילת, אהוב ליבי, אהוב ליבי, ואתה לא פחות ממנו כפרה עליך, אני אוהב את כולכם אהבה, אהבת חינם, אני מאחל לכולנו שבניסיונות הכי קשים שלנו, נעמוד בהם, במיוחד במקומות שהיינו חלושים בהם ונפלנו בהם, משם נקום מהם. אני מאחל לכל המזמינים של הערב, מזמינת הערב, שהערב הזה כולו מוקדש ל... לילוי נשמת יפים. אבא של, אבא של מי? גלה. לילוי נשמת יפים בן? בן גלה. בן גלה. שאול כהן. שאול כהן. זה לילוי נשמת. לילוי נשמת שאול כהן בן אסטרלה, כוכבה. שאול כהן בן אסטרלה, כוכבה. דקה, אני אגיד לך, דקה, שלחתי לה פשוט בהודעה. ולרפואת מרים אזולאי בת חווה. להבדיל בין המתים לחיים לרפואת. מרים אזולאי בת חווה. לרפואת אנה בת רבקה. שככה, רפואה וחיים. רפואה לכל עם ישראל. אמן ואמן. בשורות טובות לכל המשפחה פה. מקווה שנהננו מהשיעור כולנו. התחזקנו. שבעזרת השם הבית הזה ידע בשורות טובות, ישועות ונחמות. תשרה פה תמיד ברכה וסייעתא דשמיא גדולה. כל אשר תצליחו. אני מודה למארגנים. למסעים, לתורמים, לאלה שנתרמו כדי שנבוא לכאן היום. אחד בא מגן יבנה, אחד מחריש, אני מחדרה, גבעת אולגה. כולנו באים לפה באמת באהבה, לתת עוד שיעור תורה, כדי שעם ישראל יישב בבית בכל העולם. צופים בנו כרגע מאות ואלפים בשידור לייב וחי בכל העולם, וזה יעלה עוד בשידור חוזר, עם כל ההקדשות ועם כל התודות, ממני באופן אישי לכולם פה, לאבות שיושבים כאן. ולבחורים הצעירים, הקרימינלים הקטנים שיושבים כאן, שהיום ברוך השם, אחרי השיעור הזה, כל ניסיון שיבוא להם יעמדו בו, ובמקום להיות פנטקקה, יהיו חזקים מההוא של הקקה, של הנבחרת ברזיל. איך קוראים לו הקקה הוא? קקה, לא? קקה. יורה קקה. אה? אני אומר, במקום פנטקקה, יורה קקה. ואנשים שם מאחורה, שאשריהם ששמרו על הצניעות שלהם, ואשריכן, שתשמרו לצניעות שלכם, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. מי שרוצה לקבל את השיעורים שלנו שיוצאים, כמו כן את ההתראות מהיוטיוב ישירות מהערוץ שלנו, ילחץ על הסרגל האדום, יירשם כמנוי, סאב, ילחץ עליו ואחרי זה על הפעמון, ויהיה מעודכן תמיד בלייבים, בשידורים שיוצאים, בתקצירים, קליפים, עדכונים וכדומה. מקווה שמהשיעור הזה נלמד הרבה, ובמיוחד מה זה קובייה קטנה בגמרא. איזה מתוקה היא, אמנם זה ללמוד את השמונה שעות,
למת השעה, אבל זה ככה. אדם בונה בית, 8-9 חודשים, נכנס, יושן, קם, כאילו עבר יומיים, שלושה ימים. איך אמר לי פעם מישהו? 6 חודש התכוננתי לחתונה. קמתי יום בוקר, אמרתי לה, מה, נגמר? מה נגמר? עכשיו התחיל. מסכן. עכשיו זה מתחיל. קהל קדוש, אני מודה לכם, חבר'ה מתוקים, היה לי, דע לך, חשוב הקהל, היה לי תענוג, במיוחד שאני רואה פה ערק וקורונה וזירו, השתבח שמו לעד, וכמה השתבח עבורי, השתבח שמו, שתמיד יהיה לכם פה שפע, ברכה והצלחה, הבית הזה יהיה מלא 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 בקדושה ובטהרה, בגשמי וברוחני כל אשר תצליחו, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 050-63-22263 להזמנת השיעורים. ואני שוב רוצה להגיד פה בהזמנות הזאת, אני מודה לכל עם ישראל, על כל רגע ורגע, שיושב, שומע שיעורים, מזמין שיעורים, תומך בשיעורים, ובזכות אנשים כמוכם, יש אנשים בבית שעכשיו יחשבו פעמיים, ובניסיונות הם יהיו מאלה שמתקנים. יעמדו בהם, יקומו לחיים טובים, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך הוא בא לתורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.